נזמין במחיאת כפיים את ארסני לבוא קדימה עם הכבוד. מקודשת לי בתבת זו כדת משה בישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. ברביעי בשבת, 26 יום לחודש ניסן, שנת 5,700. כדת משה בישראל. מקודש, מקודש. מקודש. ולפני תחילת טקס החופה והקידושין, החתן והכלה, אלכסנדר וקסניה, יחד עם שני בנים, חתמו על כתובה שהנוסח שלה הם בחרו בעצמם. Я не знаю, что это.